אוקיי, אז אני רוצה להראות לכם באמת איך אנחנו יכולים להשתמש היום בפייסבוק כלי להטיס את העסק שלנו ולקבל חשיפות ושיתופים ותגובות ולידים עד רמה של ממש לא להשקיע כלום. עכשיו, נכון, אם הדף שלכם יש בו 100, 200, 300 אוהדים סך הכל, אז כמובן שזה לא יעבוד בעוצמה הזאת, אבל עדיין זה יהיה עוצמתי ועדיין יעלה לכם את כמות המשתתפים אצלכם בדף. אז בואו נסתכל. זה פוסט שהעליתי אצל לקוח שלי, אני משתף אתכם בזה. וזה פוסט מסוג פוסט תחרות, אנשים מאוד אוהבים הגרלות, אוהבים ככה לקבל דברים בחינם, ואני אומר למה לא, אם אני יכול לתת להם איזושהי מתנה שלי לא עולה יותר מדי כסף, וכנגד זה לקבל בום גדול בפרסום שלי, אז נראה לי שיש פה די ווין ווין. אז אתם ממש יכולים לקחת את זה ולהעתיק לתחום שלכם, כל אחד, אם זה שירות, אם זה מוצרים. בדרך כלל עם מוצרים זה יעבוד יותר חזק מאשר שירות, כי פה הם פשוט מקבלים איזשהו מוצר, הם לא צריכים ממש לבנות פה את הטראסט של באמת שאנחנו אנשי שירות המושלמים, אבל אני לא פוסל שגם בשירות זה יכול לעבוד לכם נהדר וזה עובד. אוקיי, אז הדבר הראשון אנחנו מתחילים בשאלה, האם אתם רוצים לקבל זוג נעלי רוקס במתנה? התשובה היא מן הסתם תהיה כן בראש של הגולש. פה אנחנו הוספנו, לאחר אלפי בקשות מכם, החלטנו לחזור עם תחרות המטורפת ושוב לפנק אחד מכן בזוג נעלי רוקס במתנה. אם זה פעם ראשונה שאתם עושים תחרות, אז אפשר לדלג על זה, פשוט להגיד שהחלטתם לפנק במוצר הספציפי שלכם, בטבעת, בתכשיט, באריזה של צבעים, באיפור, בכל אחד בתחום שלו. עכשיו מה אנחנו מבקשים מהם פה? עשו לנו לייק לעמוד, כתבו לנו בתגובה איזה צבע הייתם רוצים, ושתפו את הפוסט בין החברים. עכשיו רק הערה קלה, אם אתם הולכים לעשות את הפוסט הזה ולממן אותו, עדיף לא לבקש עשו לנו לייק לעמוד, כי זה פחות פייסבוק אוהב, אז פשוט תיקחו רק את הנושא של שיתנו לכם איזושהי תגובה לפוסט ושיתוף. הסיבה שאני רוצה בעיקר את התגובות ואת השיתופים, כי זה מה שיוצר לי את הווירליות, הנושא של השיתוף, אוקיי? וזה שאנשים מגיבים לי מבחינת פייסבוק, אומר לפייסבוק, תשמע, הפוסט הזה אנשים עונים ועונים ועונים ומשתפים ומדברים עליו, יש פה משהו טוב, תתחיל להפיץ אותו ליותר ויותר אנשים. עכשיו, התרגיל היפה שאני אוהב לעשות פה, זה לתת לקהל לנסות להכפיל את הסיכוי שלו גם. רוצים להכפיל את הסיכויים? מי לא רוצה להכפיל סיכויים? הרי אני לא מבקש מהם פה לא להשקיע כסף, לא לקחת את האוטו ולנסוע לאן שהוא. הכל אנחנו פה במדיה. אז פה במקרה הזה אמרתי להם, שתפו גם את קולקציית סתיו חורף, כי אנחנו העלינו קולקציית של סתיו חורף אצל הלקוח, בקישור הבא, ואני גם נותן להם את הקישור, אני לא נותן להם ללכת לחפש איפה זה הקולקציה ואיפה כל. לחיצה על הקישור הזה, אוקיי? תפתח את הפוסט של סתיו חורף, ופה אנחנו יכולים לתת עוד פרסומת על גב של הפרסומת. דבר נוסף שאפשר לתת, וזה גם אני עושה, וזה למי שרוצה יותר לאסוף לידים, להגדיל מועדון לקוחות, אני יכול להגיד, רוצים להכפיל את הסיכוי, לחצו על הקישור הבא, ואז כשאני מעביר אותם לקישור הבא, אני אעביר אותם לדף נחיתה. אוקיי? בואו אני רוצה להראות לכם רגע. אוקיי? בדף הנחיתה שאני מעביר אותם, אני אומר להם, רוצים להכפיל את הסיכוי לזכות בתחרות, מלאו את הפרטים בטופס המצורף, לחצו לייק לעמוד שלנו, דרך אגב לחיצה פה על זה, תשימו לב שהוא נותן לי את כף יד, זה אומר שזה כבר לינק לעמוד שלי לעשות לייק, תמיד תשתדלו לעשות לקהל שלכם כמה שיותר קל, כמה שיותר פשוט. לחצו לייק לעמוד שלנו וקבלו הטבות ייחודיות ומבצעים חמים לפני כולם, בהצלחה. עכשיו, מה שאני רואה פה, אני נתתי טופס, שם, דואר, טלפון ועיר, אתם יכולים לקחת איזה פרטים שאתם רוצים, ואם אני אצלול רגע לתוך הרשימה הזאת, אנחנו נוכל לראות
שיש לנו לתחרות הזאת 5,477 לידים, אוקיי? נרשמים לתחרות הרוקס. אתם מבינים את הכמות לידים שיש לנו פה? אני אחזור לפה, ואז פה אני יכולים לתת איזשהו להשיג, בנוגע עינת, אצלכם בעסק, וכל מיני פרטים כאלה. דבר מאוד שחשוב זה לתת דדליין. מתי ההגרלה נגמרת? יש תאריך, יש שעה. אם יש לכם איזשהו תקנון, תוסיפו אותו. אפשר להכניס גם תקנון, ולהגיד בהצלחה, ולמעשה אם אני עכשיו אכנס איתכם לראות את הנתונים, תשימו לב שהפוסט הזה לא ממומן, זה כמות החשיפה שקיבלנו. בואו נלחץ על זה רגע, תשימו לב, 425,000 חשיפות, 25,337 לייקים, סך הכל על כל הפוסטים עם השיתופים. בסדר? פה קיבלתי 12,038 לייקים לפוסט, 6,614 תגובות, 6,685 שרים. אוקיי, סך הכל לחצו על הפוסט קליקים, 45,116. אתם מבינים את הכמות המטורפת שפוסט אחד קיבל. למה? כי אני בסך הכל נותן נעליים. אוקיי, אתם יכולים גם לראות את זה פה. 4,400 לייקים, 4,800 תגובות ו-6,400 שיתופים. עכשיו, תשימו לב שכל מי שעשה לי לייק, וזה משהו שהרבה לא משתמשים בו, אני יכול עכשיו למעשה ללחוץ על הלייקים האלה, להיכנס לתוכם, ואז אני מקבל רשימה. עכשיו שימו לב, invite, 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 invite. אני מזמין את האנשים האלה להיות אוהדים בדף שלי. אם עשיתם לאחרונה קמפיין אוהדים לדף, שמתם לב שכל אוהד כזה עולה כסף. זה יכול להיות חצי שקל, זה יכול להיות שקל, זה יכול להיות גם 4 שקלים. פה אני פשוט מקבל הזדמנות להזמין אותם בלי כסף. הם כבר עשו לי לייק לעמוד שלי, לדף, לפוסט שלי, לתחרות שלי. הם כבר מכירים את המותג שלי, את המוצר שלי, את השירות שלי. ואני פשוט מזמין עוד 4,400 אנשים להיות אוהדים בדף שלי. זאת אומרת, זה כל כך עוצמתי, שזה פשע לא לעשות את זה אצלכם בדף. עכשיו עוד דבר שאני רוצה להראות לכם, נכון שלחנו אותם פה, לעשות לנו, לשתף את הפוסט הנוסף שלנו על הדרך. אז אם אני אלחץ על זה, אני אראה את הפוסט ששלחתי אותם, ותשימו לב שהפוסט הזה עצמו גם כן קיבל 841 לייקים, קצת יותר כי יש פה גם למעלה, 1,414 שיתופים ו-597 תגובות. אוקיי, שוב, לא עלות. אז מה שאתם עושים כרגע, אתם נכנסים לדף שלכם, אתם בונים קמפיין תחרות, אתם משתמשים בקופי פייסט לדברים שאני עשיתי, למי שאין עדיין דפי נחיתה, שישלח אותם לעוד פוסט אחר שהוא רוצה לקדם, אתם נותנים מתנה שווה, ואתם מריצים את זה משהו כמו 10 ימים, בשביל לראות איך אתם מקפיצים את הדף שלכם ללא כסף. מי שהחליט גם לקדם את הפוסט הזה, יקבל פי כמה וכמה מאשר הוא היה מקדם פוסט רגיל. דבר נוסף שבאמת חשוב לי להגיד, כי הרבה פעמים קמפיינים כאלה ייפלו עליהם, או יצליחו או לא יצליחו, זה התמונה. שימו לב שהתמונה פה היא תמונה טובה, היא תמונה מושקעת. אל תשימו לי איזושהי תמונה של סנדל, או של נעל, או של תכשיט, שמצולם ברמה לא גבוהה, כי מה שיצר את הגולשים בדף הזה, לשתף ולהשתתף בקמפיין הזה, זה התמונה. קודם כל התמונה עצרה אותם, ואז קיבלנו את התוצאות המטורפות האלה. אז תבטיחו שאתם עושים את זה, מתחת לסרטון תוכלו לשתף אותנו, לתת לינקים לתחרויות שלכם, שנוכל לראות, להגיב, לשתף, ואולי בסוף גם אני אזכה באחת התחרויות שלכם. אז יאללה, קדימה לעבודה ובהצלחה.